חברים, ברוכים הבאים לערוץ Impact Motivation. חברים, אנחנו כבר עוד אותו מתקדלים לחג פסח, והיום יש לי פתרון בשבילכם, המתכון המושלם וטעים ובריא, שגם מועשר בוויטמינים, מינרלים, סיבים תזונתיים וחלבונים. והכי חשוב, הוא גם כשר לפסח. וחברים, המתכון הזה, גביניות. אנחנו תכף נכין אותם ביחד, הכנה מאוד פשוטה, לא מסובכת, כל אחד יכול להכין את זה, וגם המתכון הזה מתאים לכולם, גם אנשים שמתאמנים, גם אנשים שלא מתאמנים. כולם בעצם צריכים את החלבון הזה. ופה אני נותן לכם פתרון, וגם כשר לפסח. אז בואו חברים נתקדם להכנה ונכין את זה ביחד. אתם תצטרכו גבינה לאפייה, יש לי פה 250 מארז, 250 גרם, תפוח סמית אחת, יש לכם פה ביצה. אתם תצטרכו אולי משהו כמו שתי כפות של סוכר, וקמח למצות, זהו. ומומלץ גם התפוח, אני מגרד אותו. חברים, נתקדם להכנה. אתם בעצם פותחים את המארז. מורידים את כל הגבינה לתוך קערה. שוברים חברים ביצה. מוסיפים חברים שתי כפות של סוכר. ככה לא מלאות, ככה מספיק. וחברים, צריך לגרד את התפוח. מה שיצא לי פה, הנה תסתכלו, ומוריד את זה לתוך התערובת שלנו. עכשיו אני מוסיף לי פה קמח מצות. אתם בעצם צריכים להוסיף 3 כפות כאלה. אם יהיה צורך, אולי יצא נוזלי מדי, אז אתם יכולים להוסיף עוד כמה. הכל תלוי בתערובת, תכף אנחנו נראה. ומערבבים הכל ביחד. אז יש לנו חברים ביצה, גבינה לאפייה, שתי כפות סוכר ותפוח סמית. וכמובן קמח שעכשיו הוספתי. הוספתי לי פה 3 כפות קמח, מצות. אז בשביל טיפה לחזק את זה עוד יותר, אני מוסיף לי פה עוד ככה חצי כף. וזהו, מספיק. אז 3.5 כפות. וחברים, רציתי לציין עוד משהו. בשביל להכין גביניות בדרך כלל, מתגנים אותם על המחבת. עם חמאה או עם שמן רגיל, אבל אני רוצה ללכת לכיוון הבריא יותר, אז בעצם אני החלטתי להכין אותם בתנור. אז זה מה שאני עושה בעצם. אתם פשוט מניחים אותם על התבנית, עושים ככה צורות של עיגול, ומסדרים אותם פה לפי צורך, איך שאתם אוהבים, על המגש, על התבנית, ומכניסים לתנור. אבל מי שרוצה יכול גם לטגן את זה. אז זהו חברים, זה מה שיצא לי, בסדר, 7 גביניות, עכשיו אני מכניס אותם לתנור. חברים, גביניות מוכנות, אז לקח לי חצי שעה בתנור, 180 מעלות וזה מוכן. אז אני מאוד ממליץ לכם להכין. חברים, אתם יכולים להכין פעם אחת בתנור, פעם אחת לטגן על המחבת, ותחליטו בעצם מה יותר מתאים לכם. אני רק מה שנקרא נותן לכם את האפשרויות, את החומרים, ואתם מחליטים כבר מה יותר
מתאים לך, מה יותר מתחבר אליך. יש לי עוד מתכון של גם כשר לפסח, שהכנתי אותו שנה שעברה, שהוא איך להכין פיצה ממצות. אז אתם גם יכולים להכין את הפיצה ממצות. אני בתיאור אוסיף לכם לינק בשביל להקל עליכם שלא תחפשו את זה. אז מי שירצה גם יכול להכין פיצה ממצות וגביניות. יש לכם שתי מתכונים, כשרים לפסח, מאוד טעימים, מאוד בריאים. דרך אגב, גם מה שעוד רציתי לציין, ששתי מתכונים האלה ילדים מאוד אוהבים. אז אתם יכולים להכין את המתכון הזה לילדים וגם את הפיצה. הילדים פשוט יקטפו לכם אותם. אז חברים, מאוד ממליץ לכם להכין. מי שאהב את הסרטון, תנו לו לייק. מי שעדיין לא רשום לערוץ של Impact Motivation, תרשמו. חברים, מאחל לכם חג פסח שמח, שתגיעו לכל המטרות שלכם. מאחל לכם רק בריאות, הצלחה, שתתאמנו נכון, תאכלו נכון. בעצם כל מה שאתם רוצים, שיתגשם בפסח הזה ובשנה הזאת. אז חברים, תודה רבה על תשומת לב, ונתראה בקרוב!